אם יש לכם מעמדי מחירה של שיחות אחד על אחד, או שאתם עושים VSL עם וובינרים בעצם one to many, אני הולך להראות לכם היום את האם של הפסיכולוגיה שהיא מתקשרת לאמונות מגבילות. הרבה פעמים כשאנחנו מדברים עם לידים, אנחנו לא מדברים עם הליד, אנחנו מדברים עם מערכת של אמונות מגבילות שיש לו בראש, שהורסת לנו, שמחבלת לנו במחירה מראש. ההדרכה הזאת נוצרה לכל מי שיש לו מוצר מדהים, הוא מביא הרבה טראפיק, אבל הוא בסופו של דבר לא באחוזי סליקה שהוא רוצה. אז בפחות מ10 דקות הקרובות אני הולך להיכנס לקונספטים שלא שמעתם באף מקום אחר, אין אותם בשפה העברית. הם נולדו ממחקר מאוד רציני שאני עושה על פסיכולוגיית שיווק, והם נולדו מניסיון של כמה שנים שליוויתי מעל 50 אנשים, ויש לנו את הסוכנות של הריינמייקרס. אז מה שחשוב לי להגיד זה שבכמה דקות הקרובות אני רוצה שתשימו לב לניואנסים שאני מדבר עליהם. אומרים שאלוהים בפרטים הקטנים, ההדרכה הזאת היא מתמקדת בפרטים הקטנים. ככל שתאספו יותר ניואנסים קטנים בתוך ההדרכה הזאת, ככה יהיה לכם אופציה באמת לשנות את העסק שלכם. ועכשיו אנחנו צוללים בתוך העניינים, פחות מ10 דקות ואני רץ. אנשים כל כך אוהבים לקנות, אבל אנשים שונאים שמוכרים להם. וברגע שהם מריחים רק את המחירה מקילומטר, הם רוצים לדלג על מי אתה, על הפתיחה, על הסיפור, על השיטה, על התהליך, ומתחילים לשאול שאלות מפגרות שחותמות שהפסדת מראש. מה זה אומר? מה השאלות האלה? כמה זה עולה? למה דווקא אתה? כמה זמן זה לוקח? ואם זה לא עובד? כל מיני שאלות שמקצרות את התהליך. מה שקורה במצב הזה, כשבן אדם שואל אותנו שאלות כאלה, והוא לא שומע את כל ה-background story, והוא לא שומע את כל הדברים הבאמת באמת חשובים, זה קורה בגלל שהפעלנו אצלו בצורה אוטומטית ובטעות מנגנון של אמונות מגבילות. כשאני עושה טעות ואני מוכר על ההתחלה, אני מעביר לקוח ממצב שהוא בא בראש פתוח ובמצב של הקשבה, למצב של הגנה, שהוא משחק דיפנס. כשאני במצב הגנה, אני צריך להגן על עצמי, אני בעצם במצב של הישרדות, האמונות המגבילות שלי עונות במקום הבן אדם. האמונות המגבילות שלי שולטות בתהליך, והן מקבלות גם את ההחלטה הסופית בסופו של דבר. אז בעצם כשאנחנו מנסים למכור, אנשים מריחים את זה, ואנחנו מפסיקים לדבר לבן אדם עם ראש פתוח, ואנחנו מתחילים לדבר לאוטומט שלו, שזאת המערכת של האמונות המגבילות. כמו שמן הסתם אני לא יכול לשכנע אותך ש1+1 לא שווה ל2, ככה אתה גם לא יכול לשכנע אותו כשהוא במצב הנעול, כשהלסת שלו נעולה, אתה לא יכול לשכנע אותו לשום דבר אחר, לא משנה כמה המוצר שלך מדהים. אז כדי שלא נדבר עם התוכנה האוטומטית של האמונות מגבילות, אנחנו צריכים לשנות לאנשים את המחשבה, לקחת את האמונות המגבילות שיש להם ולהחליף אותם באחרות. ברגע שאני גורם לאנשים לשנות את מה שהם חושבים, את מה שהם מרגישים, את מה שהם רואים, בעצם את איך שהם תופסים את הדברים, יהיה לי הרבה יותר קל למשוך אותם אליי לתוך המוצר שבאמת באמת הולך לעזור להם. אבל איך באמת משנים אמונות? הרי זה לא הפעם הראשונה שאתם שומעים את המילים אמונות מגבילות. יש כל כך הרבה גורים שאומרים פשוט תשנו להם את האמונות, פשוט תפתרו להם התנגדויות, אבל הם לא מראים לכם איך לעשות את זה. ולי יש את הכבוד להראות לכם איך אנחנו עושים את זה על אמת. אז כדי לשנות אמונה אני צריך להבין מה זאת אמונה. אמונה זאת מחשבה שהתת מודע שלך בטוח שהיא אמיתית. עכשיו המשולש הזרה הזה הוא חשוב, כי יש פה ניואנס שאני חייב שתבין אותו בצורה ממש טובה, לפתוח אוזניים. המטרה שלנו היא לא להסיר אמונות מגבילות. המטרה שלנו היא להחליף את האמונות המגבילות. כשבן אדם בטוח שיש רוח רפאים, אני לא יכול להגיד לו, אין רוחות רפאים, והוא יאמין לי. אני חייב לגרום לו להאמין שזאת הרוח מבחוץ הזיזה את הדלת של הארון. אני חייב לקחת את האמונה, להוציא אותה החוצה ולהחליף אותה באמונה אחרת. ואנחנו עוד שנייה ניכנס לשיטה פשוטה של איך אנחנו עושים את זה. שימו לב שוב, אם יש לבן אדם אמונה מגבילה, זה אומר שהמוח שלו בטוח במשהו. אי אפשר להסיר את המחשבה, אפשר רק להחליף אותה באחת אחרת. אמונות של אנשים זה גם התקרות זכוכית שלהם. בן אדם לא יכול להיות יותר מוצלח מהאמונות המגבילות שלו. אם אתה לא מאמין שאתה יכול לעשות 100,000 שקל בחודש, אתה בחיים לא תעשה פעולות שיכולות להכניס לך 100,000 שקל בחודש. אז אם עכשיו אני מוכר מוצר של בוא תרוויח 100,000 שקל והבן אדם בכלל לא מאמין שהוא יכול לעשות את זה, אין שום סיכוי שאני הולך באמת לעזור לו. אין שום סיכוי שהוא הולך לסלוק מלכתחילה. אם הוא לא מאמין במשהו שהוא אפשרי, לא יעזור לי להראות לו את איך עושים את זה, כי הוא פשוט לא מאמין. איך להתעשר מקריפטו לא יעזור לבן אדם עם אמונה שחושב שקריפטו זה הימורים ומזל. אי אפשר להסיר אמונות מגבילות, אפשר רק להחליף אותן. וכדי להחליף אותן, אנחנו חייבים קודם כל לגרום לבן אדם להרגיש מה אפשרי, ורק אחרי זה להראות לו איך זה עובד. אז בכלל, לפני שאני מתחיל לדבר עם בן אדם על איך להגיע לתוצאה מסוימת, אני חייב לפתוח לו את המחשבה למה אפשרי, אני חייב לשתול לו את האמונה שזה אפשרי. ברגע שהוא יודע שזה אפשרי, הוא כבר ימצא את האיך. אז יש פה חלק עסיסי, אני רוצה שתפתחו את העיניים, המשפט הבא שאני הולך להגיד הוא חשוב ברמות על. בסופו של יום, כולנו קונים מסיבה אחת בלבד, מהתוצאה שאנחנו רוצים לקבל. התוצאה שאנחנו רוצים היא תמיד הרגשה. שימו לב רגע לניואנס הזה. אנחנו לא קונים מוצרים, אנחנו קונים רגשות וחוויות, שנותנות לנו או סיפוק, או משמעות, או סטטוס, או בריאות, או כסף. כשאני חושב על איך הילד שלי יגדל, ויהיה ילד מוצלח ובריא ומאושר, זה גורם לי להרגשה מסוימת. איך זה הרגיש להיות מיליונר? איך זה הרגיש להיות עם הבעל שחלמת עליו? והיופי כאן, שברגע שאני מאמין שמשהו אפשרי, אז אני יכול להרגיש אותו. וברגע שאני מרגיש,
אני מקבל את המוטיבציה של איך להשיג אותו. אז אם אני באמת מאמין שמשהו אפשרי, אני יכול להרגיש אותו בעצמות. וברגע שאני יכול להרגיש אותו בעצמות, יש לי מוטיבציה מטורפת שאני יכול להבין, אוקיי, אני יודע שזה אפשרי, עכשיו אני רק חייב להבין איך. וזה הסימון שכל כך הרבה מפספסים. הם הולכים דוך לאיך, הם עוזבים את המה, בן אדם לא חושב שזה אפשרי ואני כבר מנסה לסלוק אותו על התוכנית שלי. אתם מבינים את הבעייתיות כאן? אז כדי להחליף את האמונות המקבילות, יש שיטה של 3 שלבים, אני קורא לה 3 על 3. אנחנו רוצים גם להסביר, גם להוכיח וגם להדגים שזה אפשרי בעולם, זה אפשרי לאחרים וזה אפשרי עבורך. ואני אסביר בדיוק מה זה אומר. שזה אפשרי בעולם. כל הנסיבות, האירועים, הדברים והפיתוחים שאפשרו לזה ומאפשרים לזה להיות אפשרי. לפני שנייה היית חייב להיות מתכנת, היום אתה יכול לכתוב אפליקציות עם AI. לפני רגע היית צריך לעשות את הכל בכוחות עצמך, היית צריך להיות קופירייטר ומשווק, היום אתה יכול לעשות את זה עם AI. אז כשאני מראה מה אפשרי בעולם, בעצם אני אומר, תראו, זה מה שקורה עכשיו בעולם, זה מה שקורה, זה מה שנוצר בעקבות הדבר הזה, זה מה שאנשים בעולם באמת עושים. זה הזום אאוט הראשוני שאנחנו רוצים לעשות. אם אני עכשיו הולך למכור הדרכה של e-commerce, אני קודם כל רוצה להראות להם מה אפשרי בעולם, מה קורה כרגע בשוק האי-קומרס בעולם, מה קורה כרגע, לאן הוא הולך להגיע, מה הפוטנציאל המטורף שלו. אני מראה לו כרגע את הזום אאוט. עכשיו, שאני מראה לבן אדם שזה אפשרי לעולם, זה רק פותח את הראש, אבל זה לא סולק אף אחד. כי אפשר גם לטוס את החלל, אבל אני לא עושה את זה. אז בשלב הבא אני מראה שזה אפשרי לאחרים. אז בחלק הזה אנחנו הולכים להראות case study, אנחנו הולכים לדבר על אנשים שעבדנו איתם, שהבאנו אותם לתוצאות מסוימת. אנחנו הולכים להראות את הנקודות ההתחלה שלהם, אנחנו הולכים להראות מה הם עברו בדרך. אנחנו הולכים להראות שבן אדם כמו ירון יכול להשיג בדיוק את התוצאות כמו גיל שעברו את אותה הדרך, התחילו באותה נקודת התחלה. וככה הבן אדם מתחיל להבין בשני הרבדים האלה, שקודם כל בונה אנשים אחרים בעולם באמת עושים את זה, ופתאום בונה הוא דומה לי, והוא דומה לי, והוא דומה לי, ולא הייתה אותה נקודת התחלה, ואני מתחיל לחבר לו את הנקודות בראש, ולאט לאט אני משנה לו את המחשבה מהזום אאוט שהוא מאוד מאוד חשוב, לתוך הזום אין, שזה לאט לאט מתחיל להיות עוד יותר אפשרי עבורו. ואז מכאן אנחנו מגיעים לחלק השלישי, שזה אפשרי עבורם, וחובה להקשיב ממש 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 טוב, כי אם יש משהו אחד שאני רוצה שתיקחו מההדרכה הזאת, זה השקופיות הבאות. רוב האנשים שאני עובד איתם לא מצליחים להגיע לתוצאות שהם רוצים, בגלל שהם לא מספיק מצליחים להעביר את החלק שזה אפשרי עבורם. כדי להראות לליד פוטנציאלי וחם שזה אפשרי עבורו, אני חייב להכיר את 6 משאבי היסוד. אני הולך לסדר לכם את הצורה עכשיו. כל החלטה שבן אדם מקבל מתבססת על 6 משאבים בלבד, והמטרה שלך או שלך היא לעשות וי על כולם. אם אנחנו נעשה וי על כל אחד מהמשאבים האלה, אנחנו מביאים סליקה. 6 משאבי היסוד הם זמן, כסף, קינים, ערוב, דבר, שכין, לא משנה. זמן, כסף, אנרגיה, ידע, מיומנות וקשרים, ואני הולך לפרק כל אחד מהם. זמן, כמה אני צריך להשקיע ביום? כמה זמן ייקח לי להגיע לתוצאות? פה אני רוצה לתחום את הדברים בזמן ולתת לבן אדם מפת דרכים שאני יודע שאם היום מרץ עד יוני אני מגיע לתוצאה כזאת וכזאת. כסף, כל מה שקשור לכסף, כמה אני צריך לשלם עכשיו, בהמשך, האם אני יכול לחלק את זה לתשלומים, כמה אני הולך להרוויח מזה, מה הפוטנציאל של הדבר הזה באמת, איך אני יכול לסדר את זה אצלי בלוז כדי להגיע ל-X כסף. כל מה שקשור לכסף זה משאב שאני חייב לפתור מכל הכיוונים, גם מהצד שהוא הולך לקנות את התוכנית וגם מהצד שהוא הולך להרוויח מהתוכנית. אנרגיה, האם מנטלית זה נשמע לי כמו משהו שישאב ממני המון המון כוחות? האם יש לי את האנרגיה לשים כמה סוללה זה ידרוש ממני להשיג את התוצאה שאתה מדבר עליה? עכשיו שימו לב איך המשאבים עובדים. אם אני אומר לבן אדם, תשמע, אתה צריך להשקיע כולה 10 דקות ביום, ואתה כבר תוכל להשיג את התוצאות תוך חודשיים מעכשיו. אתה הולך לשלם לי רק 500 שקל בחודש, אבל יש לך הזדמנות להרוויח מזה 30,000 שקל בחודש. עכשיו, כל היופי פה זה שאתה בכלל לא עושה כלום, אתה לא צריך לבזבז אנרגיה, AI עושה בשבילך, אני אראה לך איך אתה לא מוציא מולקולה אחת של אנרגיה. אתם שמים לב שיש לי פה הצעה חזקה ביותר שאי אפשר, בן אדם יוצא פרייר אם הוא אומר לה לא. אלה הדברים שאתם תצטרכו לשים עליהם פוקוס, כדי להפוך את התוכניות שלכם למצב שבן אדם לא יכול להגיד להם לא. כי אם הבן אדם, אם הכסף מסתדר והזמן מסתדר, אבל זה כל כך קשה אנרגטית, הבן אדם לא יעשה את זה, זה ישאב ממנו יותר מדי משאבים שגם ככה אין לו, גם ככה יש לו חיים מאוד מאוד עמוסים ומאוד מאוד קשים. הדבר הבא זה ידע. האם אני מאמין שמור ויצמן יכול ללמד אותי את הדברים ממש ממש בקלות, שלא משנה כמה אני גנוב או חדש בתחום או אין לי שום ידע, מור יודע להעביר לי את הדברים בצורה הכי פשוטה. הוא לא רק שהוא יודע להעביר לי את הדברים, הוא גם ייתן לי את הדרך להטמיע וליישם את הדברים האלה. ואז אנחנו מגיעים למיומנות. כמה אני באמת הולך להיות טוב בזה? האם אני באמת יוכל להפוך את זה לסקיל שמכניס לי כסף? האם שכשאני הולך להסתכל על גרפים, אני הולך ללמוד קריפטו, האופי שלי מתאים לדבר הזה? האישיות שלי מתאימה לדבר הזה? אם אני כבר אגיד שיווק וקופירייטינג זה מושלם לאנשים יצירתיים, אז כבר אני מושך קהל מסוים שמרגיש שהאופי שלו והאישיות שלהם מתאימים לזה, ואני כבר פריימינג, כאילו אני מכוון אותם כבר לבוא מנקודת מבט של וואלה, אני יודע שזה מתאים לאופי שלי, בוא נראה אם יש דברים אחרים שאני צריך לסגור בדרך. ואז אנחנו מגיעים לקשרים. קשרים זה בעצם מתחלק לשני דברים, קשרים באזרחות וקשרים בעצם בתוך התוכנית. סתם דוגמה אם אנחנו בתוכנית ליווי. אז בתוכנית ליווי, הקשרים זה בעצם המנטור שמדריך אותי ומייעץ לי, ואני יכול לשאול אותו שאלות, ויש לי את הגישה המאוד מאוד פשוטה אליו, וכל דבר שאני לא מצליח וקצת מסתבך, הוא יודע ישר לפתוח לי את הדלת ולהקל עליי בתהליך. והדבר הבא זה בעצם באזרחות. האם אחרי שאני הולך לסיים את הליווי, אני אדע להביא לקוחות ולהכניס לעצמי כסף?
האם אני אדע ליישם את כל הדברים האלה ולפתוח בעצמי את הדלתות, ואני לא אצטרך שמישהו אחר יפתח לי אותם, ואז אני אוכל ליצור רשת של קונקשנים, בין אם זה שותפים או לקוחות. אז אלה בעצם ששת המשאבים, שאם אתם תעברו אחד אחד ואתם תשחיזו ותדייקו כל אחד מהם, אתם תיצרו הצעה שאי אפשר לסרב לה, ואתם תוכלו לשנות את האמונות המקבילות של בן אדם. כי ברגע שהוא יודע שזה הולך להיות קצר, שיש לו את הסקיל הזה, שהוא הולך להרוויח מזה הרבה כסף, שיש לו את כל הדלתות פתוחות, שזה מתאים בדיוק לאופי שלו, והוא יכול ליצור את הסקיל הזה ממש בקלות, שזה לא דורש ממנו אנרגיה, אני משנה לו את כל האמונות המקבילות. אני לא רק משנה לו את כל האמונות המקבילות, אני פותר לו את כל ההתנגדויות. משאבי היסוד הם בדרך כלל עקב אכילס שמקבלים התעלמות, ושם נמצאות רוב התשובות לשאלה שממנה התחלנו. אם יש לך מוצר כזה מדהים, למה אנשים לא קונים אותו? אז אני מקווה שנהנתם, ואני הולך לעשות רגע סיכום שהוא סופר חשוב. כדי שליד יהפוך ללקוח, הוא צריך להחליף את המערכת של האמונות שלו. התפקיד שלנו הוא להראות לו שזה אפשרי בעולם, שזה אפשרי לאחרים בזום אין, שזה אפשרי עבורו בעוד יותר זום. זה חייב להיות הסדר. אתם יכולים לבנות גם וובינרים ו-VSL בדיוק בצורה הזאת. ואנחנו מראים לו כל שלב בדרך את איך שזה אפשרי בעולם, אפשרי לאחרים ואפשרי עבורו, דרך 3 דברים בכל פעם. דרך הסבר, הוכחה והדגמה, ותעשו תמיד 2 מתוך 3, לפעמים הסבר והוכחה זה מספיק, אבל אם אתם יכולים גם להדגים את הדבר הזה, אם אני יכול להדגים לבן אדם ש-AI יכול לכתוב דף נחיתה, שזה אחד ה-VSLים שעשיתי, אני פשוט יכול לשנות לו את האמונה על AI בכך. והסיבה שאנחנו משתמשים בשיטה של ה-3 על 3, היא בגלל שאם בן אדם לא מאמין שמשהו אפשרי, לא יעזור להסביר לו איך להשיג את זה, כי הרי זה לא אפשרי מבחינתו. כשאנחנו מראים לו שזה אפשרי, אנחנו חייבים להתייחס לכל אחד מששת משאבי היסוד, להתייחס לזמן, כסף, אנרגיה, מיומנות, סקילים וקשרים. תודה רבה על ההקשבה חברים, אני הייתי מור ויצמן, אני אשמח לשמוע איך היה לכם, אני באמת מפיל לכם אסימונים. אם אתם מרגישים שאני מסביר לכם את זה בצורה מספיק טובה כדי שתוכלו לקחת את זה וליישם את זה, תודה רבה ושיהיה לכם יום מדהים.